תן לנו משהו. שיעור יהיה בעזרת השם להצלחת בעל הבית, הרבי יונה היקר, נבת ביתו, בעזרת השם, פרנסה טובה, בריאות איתנה, אריכות ימים, תגידו, נשמת סבתי יוסף בן ג'מילה. לעילוי נשמת רבי יוסף בן ג'מילה, סבא של ינון, בעזרת השם להגדיל בין הרצים לחיים, אילנה בצבא, ומואבי ימין עלי בגישה. ושכל אחד תופים מחזר. כבר חזרו 3. רבותיי, יאללה, עכשיו סיור. לא משנה. תהיו מרוכזים, בעזרת השם. תגיעו חגורות. אנחנו ראינו פרשת השבוע, פרשת שמות. כתוב בפרשה, ויהי בימים הרבים ההם וימות מלך מצרים ויערכו בני ישראל מן העבודה ויזעקו. יש פה אנשים כבר עם התורה יודעים לפסוקים, אני לא יודע פסוקים, בעל פה מה אני אעשה. שואלים, תגיד לי, תסתגל בכל הפרשה מתחילתה, לא תראה שכתוב שם שעם ישראל מתפללים, קשה להם סבלות מצרים, העבודה קשה להם, לא תראה לו פסוקים שהם צועקים אל השם, משהו, איזה לשון תפילה, לשון זעקה, לשון הנחה, לא תראה. פתאום בפסוק אחד, ויהי בימים הרבים, להם, וימות מלך מצרים, קודם כל מה הקשר וימות מלך מצרים, ויערכו בני ישראל מן העבודה, מה קשור בין, ויערכו שקשה להם העבודה פתאום, שזה שאלה אחת, פתאום קשה להם, מה קרה, פתאום קשה העבודה, עכשיו קיבלתם הכל מאמונה, הייתם בשקט. פתאום ויערכו מהעבודה הקשה ויזעקו אל השם. ומה זה קשור לוימות מלך מצרים? מה זה קשור שמת מלך מצרים ואז הם נערכו? אלא מסביר רבי יצחק מוולוז'ין, הוא אומר מה זה השקט שהיה עד עכשיו? ומה זה קשור לוימות מלך מצרים? עם ישראל, כמו המצב של היום, שמה? הראש שלהם מה אמר? יש להם מלך פרעה, רשע ורושע, שגוזר עליהם גזרות רעות, מפיל עליהם כל מיני דברים קשים. קשה, אבל לא נורא. תשב בשנתי, למה? זה כולה בן אדם, עוד מעט ימות. ויגמר כל הבלגן הזה בעזרת השם. ירד מהמלוכה שלו, ימות, יעזוב אותנו בשקט, ושלום עלייך נפשי והכל יהיה בסדר. אבל, ויעמוד, מה קרה? ויעקב מלך חדש, נכון? ומה קרה? והתחדשו גזרותיו, והם ראו שלא השתנה שום דבר, אותם גזרות הם לא יותר קשות. וימות מלך מצרים, ואז חשבנו שהתפטר מהצרות האלה, ובסוף לא רק שלא נתבטלו, אלא התווספו דברים ונהיה יותר קשה, ויזעקו את השם. אז הם הבינו שצריך באמת לב מלכים ושרים ביד השם, שזה לא העניין מי המלך, זה לא משנה מה הוא גוזר. בסופו של דבר, אם אנחנו שמים מבטחנו בבשר ודם ואומרים יאללה ייגמר פה, נעבור הלאה, ממש לא, זה לא יעזור לך אם יהיה מלך אחר. צריך להבין דבר אחד, שלב מלכים ושרים ביד השם, שהקדוש ברוך הוא מכניס לפרעה מה לעשות איתנו ואיך לעשות איתנו, והכל זה בסופו של דבר בובות, זה הכל בסופו של דבר דמיונות, זה רק מה אתה רואה מול העיניים, אבל אם תפנה ישירות לקדוש ברוך הוא, אם עם ישראל בראש לא היו צריכים להגיע ל"ויערכו מהעבודה", הם לא היו מגיעים לזה. אם ההתחלה הם היו זועקים לקדוש ברוך הוא, מציאות שמהרגע שמה שהם זעקו אל הקדוש ברוך הוא כבר התחילה פתחה של הגאולה. משם התחילו הדברים הטובים, 10 מכות על המצרים וכל הדברים האלה. איך? על ידי ויזעקו, על ידי הסימון הזה. לכן חז"ל באו ללמד אותנו על ידי מהתורה הקדושה, שכל אדם ואדם, וגם בתקופה שלנו עכשיו, יש לנו את המקרה של החטופים האלה, וזה אנשים שיחזרו באים ושלמים. אבל ברוך השם, כל אחד נעשה לשר ושופט, כל אחד נהיה מודיעין, כל אחד נהיה שב"כ, כל אחד נהיה מבין גדול, ולמה עשו עסקה כזאת, ולמה ככה, ולמה ככה. רבותיי יקרים, הכל בעיתו יתברך. כל מה שאנחנו רואים מול העיניים בסופו של דבר, עסקה כזאת, עסקה אחרת, כמה ערבים, כמה מחבלים בעד כל בן אדם, זה לא מעניין. בסופו של דבר אנחנו צריכים להרים ראש הקדוש ברוך הוא, להרים עיניים לקדוש ברוך הוא ולבקש את הגאולה. אין בכלל
אין בפרט, אבל להאמין דבר אחד, שיש פה במאי, יש פה תסריטאי, ויש פה שחקן, ויש פה הכל, בסופו של דבר הכל זה הקדוש ברוך הוא. כל מה שאנחנו רואים מול העיניים, זה הכל בסופו של דבר רק דמיונות. לכן, מבארים שברגע שבן אדם יודע דבר כזה, ברגע שבן אדם חי ברמה כזאת של אמונה, שהוא יודע שמה שהוא רואה מול העיניים שלו זה רק בובות, זה רק בסופו של דבר הכל זה השגחה עליונה והכל זה השם יתברך, אז גם אין לו טרוניה על אף אדם, אין לו כעס על אף אחד, יש לו שלוות הנפש. הוא יודע, זה לקח לו, זה עשה לו, זה כעס עליו, זה פגע בו, זה לא זה לא הוא. יש מדבקה כזאת, ראיתי באשדוד, זה לא הוא, זה הוא. בסופו של דבר שהאצבע שלך תהיה הכל כלפי שמיים, שהכל יהיה כלפי השם יתברך, ותבין שהכל זה הוא. אין שלוות נפש, אין כיף יותר גדול מזה. ובסופו של דבר, כמו שאנחנו אומרים, תמיד אדם זוכה שהדברים יעברו על ידו ולא חלילה יפגעו בו, לא בנפש ולא בגוף. כי בן אדם שמאמיס על עצמו ורואה שזה עשה לו וזה לקח לו, איך בן אדם יכול להיות? איך בן אדם יכול לחיות ככה? כמה תאכל? זה עשה לך לו ומה תעשה עם זה? בסופו של דבר אתה נשאר עם הכאב לב והוא ממשיך לך עם טובים ולשלום. הפלת עליו את האשמה שהוא עשה לך ככה, הוא הכניס אותך לצרה שאתה נמצא בה היום, הוא עשה והוא עשה והוא העבודה ופה ושם והפרנסה. בסופו של דבר אתה רק מאשים, אבל מי יוצא נדפק? אתה. אתה לא מאושר, אתה לא שמח, זה דבר לא טוב. לכן, יש רמז בפרשת השבוע, שהקדוש ברוך הוא נגלה בתחילת הגאולה שם למשה רבנו, והוא אומר למשה, קח את המטה, נכון? לא אומר לו שמה, כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, לקחת את המטה, לזרוק אותו, נכון? ואז הוא נהפך לנחש. ואחר כך מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? שלח ידך ויחוז בזנבו, נכון? ומה זה חזר? מנחש חזר להיות מטה. שואלים כולם, ברוך הבא, נהיה לנו שואלים חז"ל ושואלים המפרשים, וואו, כל הכבוד. שמתי לו על הבחורה וברוך השם. אז רומזים לנו חז"ל, מה התורה רוצה לומר לנו? משה רבנו, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו ואומר לו, תהפוך את המטה, יהפוך לך לנחש, ואחר כך יחוז בזנבו, להפוך שוב פעם למטה. למה דווקא מטה? למה דווקא נחש? הוא יכול להפוך את זה לאריה? ולמה דווקא את המטה? קח ממשהו אחר, כאילו, מה הולך כאן? למה? אלא רבותיי היקרים, זה מסר לכל אחד ואחד מאיתנו. הרבה פעמים, מה זה מטה? מקום למשענת, נכון? מקום להישען עליו, ואדם שלא יכול חס ושלום ללכת יציב, לוקח מקל עליו ולהישען. מטה מסמל כביכול לדבר שאתה יכול להישען עליו. הרבה פעמים נראה לך דבר שאתה יכול להישען עליו, אבל בעצם הוא נחש. ובעצם הבן אדם לפעמים אומר, אני רוצה להגיע לדבר כזה וכזה, והחיים שלי יהיו מאושרים והכל יהיה לי בסדר, עד שאני לא אהיה שם אני לא אהיה מאושר. זה המטה שלי, זה המקום למשענת בשבילי. אומר לך הקדוש ברוך הוא, חכה, פאק, תראה מה יוצא לך מזה? נחש. מה זה נחש? מוות. בכיס בן אדם והוא נגמר. זה הרס בשבילך, זה לא טוב לך. אבל למה הוא חזר ועשה מנחש למטה עוד הפעם? כדי לומר לאדם שאם הוא רואה כביכול, רואה משהו מול העיניים שלו והוא חושב שהוא נחש. היי בורא, מה הבאת עליי? כמה, תראה איזה אסונות, תראה איזה דברים, תראה איזה כמה מחבלים יוצאים תמורת ראש של יהודי אחד. זה דבר כזה יכול להוביל להרבה הרבה הרוגים. תראה נחש, תראה כמה נחשים, תראה איזה עסקה של נחש. לא מתאימה לי העסקה הזאת, אני מפסיד פה. בריאות, בן אדם פוגש אותו משהו כביכול נראה לו קשה, נראה לו נחש, אומר לך הקדוש ברוך הוא, חכה טיפה בסבלנות, תראה איך אני הופך לך את זה למטה. תראה איך בסופו של דבר בשבילך זה משענת. כמה שזה נראה לך בשבילך דבר הרסני, כמה שזה נראה לך בשבילך דבר לא טוב, אתה תראה שתמיד פה רק טוב בשבילך, רק סבלנות ותתלה את זה בקדוש ברוך הוא. לכן צריך לדעת שבסופו של דבר גם פה מה שאנחנו רואים, למה ויזעקו אל השם? מה קרה פתאום? צריכים להבין שהגזרות, לב מלכים ושרים זה ביד השם. שום דבר לא קורה חוץ מהשם יתברך. ועוד ראיה לכך, בהמשך הפרשה כתוב ונתתי את חן העם הזה בעיני מצרים, והיה כי תלכון, לא תלכו ריקם, ושאלה אישה
משכנתה, ומגירת ביתה, כלי כסף וכלי זהב. מה קורה פה? שואלים המפרשים, איך רק הקדוש ברוך הוא אומר, לפני שאתם יוצאים ממצרים, מה יהיה פה? אתם תשאלו מהמצרים כלי כסף וכלי זהב. שתי שאלות. קודם כל, איך? מצרים שונאים אותנו שנאת חיים. רוצים להרוג אותנו בלי סוף, רועדים בנו עבודה בלי סוף, עבודת פרך. עכשיו קיבלו מכות, את מי יאשימו? ודאי שאת ישראל, מישהו אחר אפשר להאשים, כל דבר שקורה בעולם, יודעים מאשימים? היהודים. אז הכעס שיש למצרים על עם ישראל, כעס מטורף. איך יכול להיות שאתה אומר לי להשאיל מהם כלי כסף וכלי זהב? למה הקדוש ברוך הוא לא אמר להם, קחו לבד? למה צריך שהם ייתנו לנו? עוד ראיה, שמה אתה רואה מפה? שלב מלכים ושרים ביד השם, ואתה רואה מפה שאין דבר כזה עלי אדמות בן אדם שישנא אותך, או בן אדם שיואב אותך, אם לא בגזרתו של הקדוש ברוך הוא. כל האהבה וכל שנאה שיש במצרים זה מהשם, ואם השם עכשיו יחליט שהם יאהבו אותך, אז הוא החליט שהם יאהבו אותך והכל יתהפך בשניות, והם יאהבו אותך והם יאהבו לך כלי כסף וכלי זהב. זה מסר שהתורה רוצה ללמד אותנו, שאם אנחנו ניקח את המסר הזה לחיים שלנו, בכל דבר ובכל עניין, הבן אדם יהיה מאושר עלי אדמות והוא יהיה שלם עם עצמו, ובחיים לא יהיה לו שום דבר רע, לא יאמר רע. למה? כי אם בן אדם חי בכזאת שלמות, שיודע שכל מה שעובר עליי, שכל מי שסביבי זה לא הוא, אם הוא טוב, זה לא הטוב שלו, זה לא הוא, זה הקדוש ברוך הוא החליט שהוא יהיה איתי טוב. ואם הוא רע, זה לא הוא רע, זה הקדוש ברוך הוא החליט שהוא יתהפך ושזה מה שהוא יהיה. אתם יודעים איזה דבר זה, איזה ידיעה, אם בן אדם חי בידיעה הזאת והשמות האלה, הולך, אם בן אדם חי את הידיעות האלה, אין לו שום דבר עליו, כל החיים שלנו, איפה אנחנו עסוקים? כל דבר זה בשני, איך ההוא יגיד עליי, מה האחרים אומרים עליי, איך אני נראה בעיני אחרים, מה אשתי חושבת עליי, כל דבר בן אדם חי בשביל מה? בשביל לרצות אחרים בסופו של דבר. זה החיים שלנו, זה מה שמניע את האדם כל הזמן. אם בן אדם יבין שהיחיד שהוא צריך לרצות זה הקדוש ברוך הוא, אם בן אדם יבין שב-24 שעות שלו מה נספר לו אצל הקדוש ברוך הוא, זה כמה מהיום שלך, מי שקמת עד שהלכת לישון, כמה קרבת אלוקים היה לך. האדם שרוצה כל החיים שלו רק קרבת אלוקים, זה זכר בפריס. כי הוא יודע שהעיקר אצלו בחיים, כמה היום הייתי במשך 24 שעות שקיבלתי, ביממה האחרונה שהיה איתי, כמה שיביתי השם ונגדי תמיד, כמה הייתי קרוב באמת לקדוש ברוך הוא. איך? בעבודה? היה קשה? אבא, זה אתה רצית. פוטרת? אבא, אתה פיטרת. כנראה זה למשהו הרבה יותר טוב. קרה איתי משהו קשה? לא אוכל את הלב, כי אני יודע שאתה עשית את זה. ואז, צ'יק צ'ק, הכי מהר שבעולם, יריצו מלעבור. בן אדם יראה את הישועה ברגע. כמו שהיה עם יוסף הצדיק. והתורה לאורך כל הדרך מראה לנו את זה כל פעם, מפן אחר, כל פעם במקום אחר. בסופו של דבר, הידיעה הזאת שווה אין ספור. למה? כי בן אדם שיחיה בצורה הזאת, אחרי מי הוא ירדום? מישהו בעסקה עמד עליו, יצא לא טוב, יצא משהו, בן אדם כולו קרוס. למה? לא חבל. הרי בסופו של דבר זה יסתדר כמו שהשם רוצה. בסופו של דבר זה יסתדר לטובתך, כי השם רוצה לטובתך. מה הרווחת? שכל התקופה הזאת, שכל השעות האלה, שכל הזמן הזה, איפה הלב שלך היה? דופק, בום בום בום. הלב שלך, לא היית במקום, לא היית מרוכז, פספסת תפילות, פספסת דברים, פספסת חיים מאושרים, פספסת דברים, לא משנה כל אחד, מה שהוא שם באותו מצב, אבל למה להגיע לשם? אם בראש בן אדם ידע, אם בראש בן אדם יבין שהמטה שעומד לפניו זה יכול להיות נחש, והנחש שעומד לפניו זה יכול להיות מטה, הוא משאיר לקדוש ברוך הוא את כל הדברים האלה. בן אדם שנשאל על הקדוש ברוך הוא מראש, הוא לא מגיע לכל הסיטואציות האלה, אז הוא לא נופל למקומות הקטנים האלה. אם הוא לא נופל למקומות הקטנים האלה, תמיד הוא חי למעלה. אם הוא תמיד חי למעלה, כל גל וגל שיבוא, הכל מתחתיו. שום דבר בסופו של דבר לא פוגע בו. שום דבר לא מוריד אותו למקומות נמוכים. שום דבר לא משנה אותו מתדמית של אדם. הרי מה אמרנו? מה זה אדם? אדם זה הדבר הזה, הבחירה, זה הנזר הבריאה. זה הדבר הכי גבוה שיש. וברגע שבן אדם יורד לידיעות התחתונה במקומות האלה של כעס, של כפירה בקדוש ברוך הוא, בהמה טובה ממנו. למה? כי ממנו הקדוש ברוך הוא מצפה למעלה הידיעות האלה, כי הוא מקום, כדי להיות במקום מאוד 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 גבוה. לכן, יש סתם, בשביל להסביר את זה, כמה בן אדם יבין שהקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, לפעמים זה נראה לו אפילו רחוק, אתה לא מבין
כמה כל קשר שלך, כל מחשבה שלך עם הקדוש ברוך הוא, איזה השלכות טובות יש לו. סופר על איזה בחור בחוץ לארץ, שהיה בישיבה, ובישיבה יש קרב מסוים. ברגע שבן אדם עוזר לכל מיני מקומות ולא הולך כרוח הישיבה, הישיבה מערכת פולטת אותו החוצה. אותו בחור לא איתי, עשה כל מיני שטויות, ישבו ככה בישיבה, עשו ישיבת קבינט, והחליטו שהבחור הזה לא מתאים לרוח הישיבה. הוציאו אותו בישיבה, יצא לרחוב. אבל להפתעת ראש הישיבה יום אחד הולך ברחוב, ברוך הבא משם, יום אחד הראש הישיבה הולך ברחוב, את מי הוא פוגש? את אותו בחור שלפני שנתיים פלטו אותו בישיבה. ולא פחות ולא יותר, מה הוא ציפה לראות אותו? פחות איזה שבב לי ככה ברחוב, מחפש את עצמו, יושב על הספסלים משהו, על הברזלים, על המעקים, משהו, לא, רואה אותו בחור רציני, ירא שמיים, צדיק, יראה בן תורה, ובעיקר עליו שהוא מחזיק וחבל על הזמן, בחור בין העלייה רציני. הוא אומר, וואלה, מה מעשה לך? תגיד, איך יכול להיות? שנתיים אחרי שעזרת את הישיבה, חשבת אני אראה אותך ירוד, ככה וככה. כבוד הרב, ברוך השם, היום אני לומד בישיבת לייקבורג כבר, ומקום מאוד גבוה והכל טוב, מקום רוחני, מקום טוב, ברוך השם תכף בשידוכים. מה יחזיק אותך כל כך? לא שהאדם ידע שהכל בזכות המגיד שיעור שלי, זה שלא אצלך בישיבה שמלמד אותנו, המגיד שיעור שלי הוא חבל על הזמן, במשך שנתיים, כל יום, נראים עלי טלפון. כל יום מתקשר אליי, כל יום קיבלתי ממנו שיחת טלפון, וזה מה שהחזיק אותי עד היום. הרב כל כך התרגש, נפרד ממנו לשלום, חזר לישיבה ולמחרת הרב, היה חייב לקרוא לאותו מגיד שיעור, ואמר לו, תקשיב, אשריך ואשרי חלקך. קנית את עולמך, איזה זכות. בחור עזב את הישיבה, לא מתאים, מנתק את הראש, ביי להתראות. לא תחת האחריות שלך, לא שום דבר. באת מתקשרת אליו כל יום מיוזמתך, אשריך ואשרי חלקך בעולם הזה ובעולם הבא. אמר לו, כן הרב, שימחת אותי מאוד. למה אני כל יום מתקשר אליו במשך שנתיים, בחיים הוא לא ענה לי. בחיים הוא לא ענה לשיחת טלפון. מה מתברר? שאותו אחד, הבחורצ'יק הזה, עצם השיחה הזאת שהרב מתקשר אליו, הוא ידע מה הוא רוצה להגיד לו. מה הוא רוצה לקחת לבעדות? מאיפה יקח? זה להגיד לו, תחזיק מעמד, תהיה חזק, הוא ידע את אופי של אותו הרב. עצם זה שהוא התקשר, את אותו בחור זה החזיק במשך שנתיים שלמות ברחוב, ואז הלך לישיבה ושמר על עצמו, וזה ילד דורי דורות. אומרים חכמי המוסר מהסיפור הזה, מה רואים? לפעמים בן אדם חושב, הקדוש ברוך הוא מתקשר אליו. לפעמים בן אדם חושב, אני מתקשר לקדוש ברוך הוא, מתפלל תפילה ועוד תפילה, מבקש מהשם כל מיני בקשות. מה אני חושב? עוד שיחה שלא נהנתה. הקדוש ברוך הוא בטח לא מסתכל עליי. אבל אם תדע כל מחשבה שלך, מחשבה חיובית, אם תדע שכל מלחמה הכי קטנה אתה כלפי עצמך, להילחם להחזיק מעמד עם השם יתברך, לא ליפול, וללכת בדרך של הקדוש ברוך הוא, גם אם אתה רואה אכזבות, אתה לא יודע כמה זה מחזק את הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא, ואתה לא יודע איפה זה יפגוש אותך בהמשך, גם אם אתה חושב שזו שיחה שלא נהנתה. גם אם אתה רואה שבפועל הקדוש ברוך הוא לא דיבר איתך. גם אם אתה רואה שבסופו של דבר מה שביקשת לא קיבלת. זה עכשיו. אבל יעבור זמן שהקדוש ברוך הוא יראה לנכון מתי זה טוב לך. מתי זה בדיוק תפור עליך, ואז אתה תקבל את הישועה. אתה תבין שכל הקשר שכביכול היה נראה לך במרוחק, אתה תבין שפה תמול כל הטוב. אתה תבין שכל הריחוק הזה שהיה פה, כביכול ריחוק, זה הקרבת אלוקים, והקדוש ברוך הוא שמע אותי מילה במילה. לכן כתוב בפרשה, וירא שני אנשים ניצים, נכון? ויש רש"י, מי הם אותם אנשים? נתן ואבירם, שהם הותירו את המן אחר כך, נכון? הותירו את המן, הקדוש ברוך הוא אמר, לא תותירו ממנו עד בוקר, ואותם אנשים השאירו מן ליום למחרת. שואלים חז"ל, רבייזיק, שואלים חז"ל, נתן ואבירם, היו רשעים, הם אלה שהסיתו את עם ישראל למחלוקת כנגד קורח ועדתו וכל הבלגן שהיה שם נגד משה רבנו. חסר רשעות? למה רש"י מציין דווקא נתן ואבירם שמה? שהותירו את המן ליום למחרת. זה רשעות קטנה, זה חוסר באמונה. לעומת מה שהם עשו, שהם עשו מחלוקת וקרע בעם ישראל, למה התורה מציינת דווקא
את הדבר הזה בדתן ואבירם, שמה? שהותירו מהמן. למה לא יותר מחלוקת? למה לא דברים הרבה יותר מושעים בפרשייה? זה כמו שאני אבוא עכשיו למישהו וירשיעו אותו על מה? על פריצה של רכב. הבן אדם הזה רצח אנשים, הבן אדם הזה עשה דברים הכי גרועים, על מה אתה מרשיע אותו בסוף? על מה אתה מסתכל? על פריצה? דתן ואבירם עשו דברים הרבה יותר גרועים. על מה אתה מפליל אותם? מה התורה מציינת בסופו של דבר? שמה? הותירו מהמן ליום למחרת? אומרים חז"ל, כן. כי משם זה מתחיל. ברגע שבן אדם מאשים את הבן אדם שמולו, ברגע שבן אדם מצביע על משהו מלבד הקדוש ברוך הוא, זה מה שיביא אותו גם בסופו של דבר לרצוח את אותו בן אדם. זה מה שבסופו של דבר יביא אותו גם למחלוקת. מה הביא דתן ואבירם לעשות מחלוקת ולצאת כנגד גדול הדור, כנגד משה רבנו, ולעשות קרע בעם ישראל, שזה דבר מאוד מאוד גרוע? מה הביא אותם לזה? זה שהם הותירו, זה שלא היה להם אמונה. הקדוש ברוך הוא אמר להותיר, לא להותיר מהמן, לא תותירו ממנו עד בוקר, תסמכו עליי שמחר יהיה לכם מה לאכול. דאגת יומה, יהיה לך לאכול? דאגת? בסופו של דבר אתה תגיע לדבר הרבה יותר גרוע, שאתה תצא נגד גדול הדור, ותסחף אחריך ותנסה קרע בכל העם. זה מה שמציין לנו רש"י. מה המסר לכל אחד ואחד מאיתנו? הרבה פעמים בן אדם מזלזל בדברים קטנים, חושב, זה שטויות, פה להאמין שטויות, אתה לא יודע לאן זה ייקח אותך. ביום שאתה תכפור בקדוש ברוך הוא, באוכל, בפרנסה, תגיד, זה לקח לי, זה הוא עשה לי, זה הוא בגללו אני לא מצליח, אם בגללה האישה הזאת אני לא מתקדם. העבודה הזאת זה פיתר אותי, לכן עכשיו לא יהיה לי מה לאכול. ברגע שיש לך אצבע מאשימה על דבר גשמי, על דבר בין העולם, על דבר שהקדוש ברוך הוא שם מולך ואתה תולה את ביטחונך בו, וביום שהביטחון ממנו הלך, אתה נופל בגללו, זה יביא אותך לדברים הרבה יותר גרועים. למה? כי אם יש קרע כזה בינך לבין הקדוש ברוך הוא, יהיה קרע בינך לבין כולם בסוף, נעשה קרע בין כל העם. לכן בן אדם שמחזיק, קשור לקדוש ברוך הוא, גם מתי שכביכול נראה מרוחק, גם מתי שכביכול נראה לו, לא קשר כזה זוהר, הוא לא כזה שומע אותך, תדע לך שעוד לא הגיע הזמן, אבל עדיין תהיה קרוב, עדיין תהיה תמיד תאמין שמהקדוש ברוך הוא תבוא הישועה. שבסופו של דבר, אם זה לקח לי, זה לא הוא, זה הקדוש ברוך הוא. אם פה לא הלך לי בעסקה בגלל אותו בן אדם, זה לא בגלל אותו בן אדם, זה הקדוש ברוך הוא סייב שזה יהיה ככה. אנחנו עוד נראה את כל הישועות מכל העסקאות עם החטופים. מה אתם חושבים? שאיזה מחבל יישאר חי? שאיזה מחבל הקדוש ברוך הוא ישאיר אותו עלי אדמות? ביבי החליט את הגזירה הזאת, את ההחלטה הזאת, את העסקה הזאת? ממש לא. מה אנחנו רואים מול העיניים? זה הכל בומבות, זה הכל... בסופו של דבר יש פה מישהו שמנהיג את הכל על קוצו של יוד, והוא אחראי לכל דבר שקורה בעולם, ולא רק אחראי לכל דבר שקורה בעולם, כל מה שקורה, הכל קורה לטובה. רק זה לחכות בסבלנות ולראות איך הקדוש ברוך הוא עושה את זה. לכן, התורה בסופו של דבר מציינת את דתן ואבירם, את הסיבה שאמרנו שמה שהם לא התירו מהמן, והם לא האמינו. למה? כי בסופו של דבר בן אדם שלא מאמין שהכל מאיתו יתברך, לא מאמין שהפרנסה שלו מאיתו יתברך, אז הוא גם יאמין, והוא לא יאמין גם יהיה לו את האומץ, יהיה לו את הקושי ולהילחם כל היום עם אנשים ולהתעסק בשטויות. אומר המדרש על הפסוק, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, אומר רבי אלעזר, מה זה בפרך? בפרח. מה זאת אומרת? באו המצרים, מובילי צדיק, איך הם באו לעם ישראל? תקשיב טוב, אתה עכשיו, ככה הם רצו לנתק כל יהודי ויהודי, איך מנתקים מהקדוש ברוך הוא? באים עם מציאות מוזהבת. אתם שומעים? הם באים, המצרים, הם באים לכל יהודי ואומרים לו, תקשיב, כל לבנה ולבנה שאתה עושה, תקבל עליו 100 שקל. או, כל לבנה ולבנה, נקבל סכום כזה, אז יאללה, אני ארביץ. כל אחד הולך לעשות כמה בלי סוף, מעל ההשתדלות שלו, מעל הכל. למה? הוא יודע, הוא מקבל על כל דבר תשובות. חוץ מאברהם, אביו של משה רבנו, שעשה לבנה אחת לבנה. אמר, אני לא עושה יותר מחצה לבנה. עושה השתדלות, אני עושה אחד. בסופו של דבר, מה קרה? המצרים לאיפה הגיעו? המצרים הגיעו לבסופו של דבר כתוב, ואת מתכונת הלבנים אשר הם עושים מתמול שלשום, תשימו עליהם ולא תגרעו ממנו. מתי שהתהפכו עליהם המצרים, מה הם אמרו? כל אחד חייב לעשות כמו שהוא עשה בהתחלה ושקר אותה כזאת. מה זאת אומרת? מתי שהמצרים הבטיחו שתקבל כסף על כל לבנה לבנה ועשית 100 ביום. למה? כי האמנת שהמצרים הביאו לך את הכסף.
האמנת בעבודה שלך, בעמל שלך, שהעמל שלך תעשה לבנות תקבל כסף? הקדוש ברוך הוא יראה לך. מה קורה בסופו של דבר? הכל יתהפך, שקל הם לא מקבלים, אבל מה המצרים אמרו? אתה תעשה את אותה תפוקה. הוכחת לעצמי, הוכחת לנו, אתה יכול לעשות 100 לבנים ביום, תעשה, אבל גרושות תקבל. מה יצא מזה שהוא רק עובד פי 1000 יותר קשה, ושקל לא מקבל. ככה זה עם כל אחד ואחד. לפעמים בן אדם חושב אני אעבוד, אני אעשה מפה, אני אגזור מכאן, אני אעבוד שעות נוספות, אני אעשה 10 עבודות, אני אעשה ככה, אני ארוויח ככה. מה אתה עושה לעצמך? פול גז וניוטרל. אתה רק עובד יותר קשה, אתה רק מפסיד איך הילדים שלך גודלים, אתה רק מפסיד שעות עם האישה שלך, רק מפסיד שיעורי תורה, מפסיק רוחניות, מפסיק עיצוב של חיים טובים. בשביל מה? בשביל אתה חושב שאתה תביא יותר פרנסה, בסוף הוא יראה לך שמה? אתה עובד ועובד ועובד ועובד, אבל רווח גורי. רווח יציא לך על שטויות, לא תראה את זה בסופו, ברכה לא תהיה שם. זה מה בדיוק, לכן זה מה שהתורה בסופו של דבר מציינת לך. שמה שאתה רואה מולך, אתה צריך לראות שזה הקדוש ברוך הוא. אם בן אדם חי בצורה כזאת, שיביתי השם ונגדי תמיד, מרש בוקר שהוא קם, עד הלילה שהוא הולך לישון, לא משנה מה עשיתי. אבל מה שחוויתי, מה שעברתי, הכל זה השם יתברך, וזה יש ברכה. וזה הוא יראה פירות. לכן מצינו בפרשה שהקדוש ברוך הוא, שמשה רבן, שפרעה, מה הוא גזר? להשליך את כל הזכרים ליאור. אומר המדרש, 3 חודשים, אומרת התורה הקדושה, 3 חודשים הוא היה בבית של פרעה, ואז גם אותו, השליכו אותו ליאור, נכון, אחותו, שמה אותו בתיבה וזרקה אותו ליאור. כתוב, ותצב אחותו ברחוק, לדעה מה יעשה לו, נכון? ואז הגיע בת פרעה בתיה, ותיקחהו. אומרת הגמרא במסכת סוטה, אחרי שאחותו הכניסה אותו ליאור, פסקה הגזרה של כל זכר ליאור תשליכון. ברגע שמנהיגם של ישראל הושלך לים, הגזרה פסקה. מה היה אמור לעבור ליוכבת בראש? איזה בעס, הייתי מחכה עוד חצי שעה, הגזרה הייתה מתבטלת, לא הייתי צריכה לזרוק אותו, לשים אותו בתיאור ולהשליך אותו ליאור. מה היא לא יודעת? שזה בגלל זה. שבגלל זה התבטלה הגזרה. מי שהיה צריך לרדת ירד למים, וברגע זה פה, זהו, הקדוש ברוך הוא השיג את המטרה. אני לא צריך, אומר שולחן לא צריך עוד שום דבר, ולכן זה יתהפך. כמה אנחנו עסוקים ווואי איזה באסה, אם הייתי עושה ככה וככה, איפה הייתי היום? רק אתה לא יודע שהקדוש ברוך הוא הביא אותך לנקודה הזאת, כי רק על ידי הנקודה הזאת אתה תוכל לצמוח, ורק משם אתה תעלה. ומה בן אדם חי כל היום? אם הייתי עושה ככה, ואם הייתי ככה, אם הייתי כמו ההוא היום הייתי מרוויח ככה וככה, אם הייתי גונב ולוקח את הנזכר הזה הייתי מרוויח הרבה יותר, אם אשתי הייתה עומדת בעבודה לא הייתי מגיע למצב שכרגע אני נמצא בו. אתה לא מבין שהדרך להגיע לנקודה שאליה הקדוש ברוך הוא צפן לך, שרק הוא יודע לאן אתה אמור להגיע, ואתה תצחק על עצמך שאתה תגיע לנקודה הזאת ותבין שהסיבה לכל דבר ודבר, לכל הצלחה ולכל דבר טוב שאתה תגיע אליו, הסיבה היא הנפילה לפני כן. הסיבה היא הקושי לפני כן. אם נבין שדרך לדבר טוב רצופה בקשיים, אנחנו לא נבעט בקשיים, ותכף נבין מה זה קשיים וכמה הקדוש ברוך הוא, כמה זה טוב לאדם. מכאן אחד אנחנו צריכים ללמוד, אומרים חז"ל, כל בן אדם צריך להבין דבר אחד, ואם הוא יבין אותו, הוא יבין את כל העולם. את כל החלום שהוא נמצא בו. אם בן אדם יבין שכל מה שעובר עליי זה מאיתו יתברך. כל קושי שעובר עליי, לא רק שזה מהשם יתברך, זה חלק ממקום טוב שאני אמור להגיע אליו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא צופן לי פרנסה טובה, הקדוש ברוך הוא צפן לי בריאות, צפן לי מקום מבטחי מאוד מאוד טוב. אני צריך להבין שהדרך הקשה שאני כרגע עובר אותה, זה הדרך. אנחנו היום חיים בעולם, בדור של כאן ועכשיו, לא מחפשים קשיים, לא רוצים קשיים, בועטים בקשיים, איך שיש קושי, בורחים למקום אחר, למקום כביכול אחר, והקושי שם פוגש אותנו כפול 2. אנחנו דור של כמה שפחות להתאמץ. אם את הזאתי בטלפונים, הרבנית צילי, אתה לא צריך להתקשר לאף אחד. קשרי לפלוני, ליהודה, קשר, נגמר, לא צריך אפילו להתקשר. אתה יושב ברכב,
לך ליוחאי, סדר אותך עם לחם, אתה מדבר, אתה עושה עם הידיים, אתה לא צריך יותר מדי. רק לא לעשות כלום, שם העולם לוקח, זה קדמה של העולם. אנחנו הולכים למקומות כביכול, ששום דבר בן אדם לא צריך לעשות. עוד מעט בבנקים, דבר עם הלמפה, לא יהיה אף אחד. פעם היית מגיע לחניה, משלם כסף לבן אדם 10 שקל לשעה, היום תריב עם המכונה. אתה שם את הכסף, אם הולך, אם לא, אין מה לעשות. אבל בסופו של דבר אין לי מי לדבר. ככה זה בעולם. לך לאושר עד, חפש קופאית, אין. אתה הולך, עושה ככה עם הברקוד, עובר 2 דקות, בום, יוצא החוצה. אין כוח אדם, נגמר הסיפור. העולם לוקח אותנו למקום של מה? מהירות. כמה שפחות קשיים, כמה שפחות להסתבך עם דברים. זה טוב לנו או לא טוב לנו? זה ברכה או קללה? מה זה הדבר הזה? זה טוב לנו או לא טוב לנו? האם זה לוקח אותנו למקום טוב? ושאלה יותר גדולה מזה, האם אפשר גם ככה ברוחניות? או רק בגשמיות הדרך קיצור הזאת היא טובה? רק בדברים האלה היא נחמדה, חסכתי בזמן והכל בסדר. השאלה אם הקדוש ברוך הוא יש קיצורי דרך. אני רוצה להגיע למשהו רוחני טוב, כי בסופו של דבר רוחניות זה מה שנשאר איתך, הכל נשאר פה. אתה לוקח איתך מצוות למעשים טובים. יש קיצור לקנות דברים רוחניים בזין הזול ובהכי מהר שיכול להיות? בוא נראה. נקדים לזה, כולנו יודעים ששם של בן אדם זה המהות שלו. לא תראו רב שקוראים לו נבוכדנצר. לא תראו רב שקוראים לו זרובבל, לא יודע, איזבל. לא תראו רב שקוראים לו שם מהות של רע, של רוע. לא תראו דבר כזה. נמרוד, לא תראה. זה מרידה בקדוש ברוך הוא. אתה תראה דברים, עזוב את השמות של היום, אני לא מדבר. זה אין משמעות בכלל, זה בן אדם נולד, הוא לא יודע למה. למה כי קראו לו לי, מי, קי, לא יודע, כל מיני שמות, אין להם שום דבר. אבל בואו נדבר על השמות שמשפיעים על האדם. יש גם בתנ"ך הרבה שמות שהם גם לא טובים לקרוא אותם, כי הם שמות של רשעים, שמות שמשפיעים לא טוב. משה רבנו. עכשיו אני שואל אותך, בברית מי קרא לך את השם? מי היה הסצדק? רב מסוים, אבא, מישהו גדול, בעל מידות טובות, כל אחד ואחד מהיושבים פה אני מאמין שהוא מתגאה במי שקרא לו את השם שלו. למה? בטח אחד מהרבנים בדור, הסבא או הסבתא שלו אנשים מידות טובות. מחפשים תמיד להושיב מישהו בכיסא, בן אדם שיכול להעביר לבן הילוד. אבי האומה, משה רעיה מאמנה. משה רבנו, שכל העולם הזה, כל עם ישראל על שמו. כל העולם הזה זהו. משה רבנו, מי קרא את השם שלו? בתיה. בתיה בת פרעה. אישה מרשעת כביכול, בת פרעה, גויה! תארו לעצמכם, הולך משה רבנו, גדול הדור בעולם. רבנו, מי קרא את השם של כבודו? הרב מי קרא לו? אני בתיה. מי זאת בתיה? הבת של פרעה עכשיו. איזה כבוד זה? ומה כתוב? למה היא ירדה ליאור? כתוב על היאור, היא כתוב שם. כתוב על היאור. למה על היאור? היאור היה עבודה זרה. זה היה עבודה זרה שלהם. היא באה להיות על היאור, זאת אומרת, לא סופרת אותו ממטר, היא התגיירה. היא ירדה להתגייר. שואלים חז"ל 2 שאלות. קודם כל, משה רבנו, היה לו 7 שמות. השם היחיד שנתפס זה משה. שם שהחזיק כל כך חזק עד היום, ורק משה רבנו. שם מאוד חזק. למי למנהיגם של ישראל? דבר ראשון, איך? זה כבוד שבת פרעה קוראת לו שם, והשם הזה כל כך חזק שמחזיק אותו מכל 7 השמות, זה השם שהחזיק? דבר שני, להתגייר, בת פרעה עכשיו מתגיירת. עומד לפנייך 210 שנה של שעבוד. את הולכת להיקרב פה עם עם ישראל. מתי מצטרפים לעם ישראל? מתי מתקרבים למקום? מתי שהמקום בסגסוג? עכשיו אני אגיד לך, בוא כנס לעסקה. בוא כנס לאיזה עסק טוב. מה אתה בודק? מחזור, רוצה לראות מה זה שלו, בדיוק כמה הוא מרוויח. אז הוא לא ייכנס מתי שיש הפסדים. בת פרעה, מתי באה להתגייר? בת של מלך, לא חסר לה כלום. לא תגיד איזה עלייה עכשיו שאין לה שום דבר, אז יאללה, בוא ניכנס לעם ישראל, נראה מה יצא משם. היא הולכת ועוזבת מלוכה, היא הולכת ועוזבת כסף וכבוד והכל לזמן הכי גרוע של עם ישראל, לזמן של שעבוד. לא הולך פה איך?
לנו התורה הקדושה, למה היא עשתה את זה? ועוד דבר, עוד שאלה. התורה שם, איפה נמצאת התיבה ממך? 150 מעבר, 75 מטר, מה את מושיטה את היד? אני הושיטה את היד והקדוש ברוך הוא העריך את היד שלה, נכון? והיא הגיעה בסופו של דבר למשה. איך היא ידעה שהיא תעשה? היא לא ידעה שאם היא תעשה ככה, תביא את הקולה. בן אדם עושה ככה, בן אדם תביא את הקולה. בן אדם לא עושה ככה, תביא את הקולה. הוא יודע שהוא לא יגיע. 150 מטר רחוק ממנה. 75 מטר רחוק ממנה. והיא מרימה את היד. המשה שם נתפס עד היום, משם של גויה. באה להתגייר, דווקא בזמן הכי קשה של עם ישראל. אלא רבותיי היקרים, אומרים חז"ל, בתיה בת פרעה באה ללמד אותנו הלכה. בתיה בת פרעה, כן, גויה, באה ללמד אותנו יסוד. איזה יסוד? שאם ניקח אותו איתנו לחיים שלנו, אנחנו מלכים. אנחנו על הגל. אנחנו כבר הכי מוצלחים בעולם. בת פרעה באה ללמד אותנו דבר אחד, מקושי לא בורחים. אומר המכתב מאליהו, מקושי לא בורחים, קושי בוחרים. אותם אותיות. זאת אומרת, בן אדם שיש לו קושי, אל תברח, תחטוף את זה, תחבק את זה. קשה לי להגיע לשם, תרים את היד. הקדוש ברוך הוא יעזור לך, הקדוש ברוך הוא הושיט את ידה. זה הזמן להתגייר. הזמן הכי קשה בעולם של עם ישראל, הולכים לסבול פה 210 שנה. עכשיו את מצטרפת לקבוצה? עכשיו את מצטרפת למועדון? כן, כי אני לא בורחת מקושי. אני רואה קושי מול העיניים. אם יש לי קושי מול העיניים, אני אמורה לפענח אותו, אני יודעת שתמות פה משהו טוב, אני אצליח, אני אגיע לזה, אני אגיע לטבע. אני אצטרף לעם ישראל, בן אדם שמחפש עבודה, הוא נכנס לעבודה מסוימת לחברה, והוא נפל בימים הכי קשים של העבודה, הוא צריך להודות. כי אם הוא נפל בזמן הכי קשה, הימים אחר כך יהיו לו קלים. למה? כי הוא למד בקושי. אתה עכשיו רוצה לבנות חבר טוב. מי החבר שלך? מתי אתה תמדוד אותו? שהכל ורוד לך? שאתה לא צריך שום דבר? אתה תמדוד אותו בזמנים קשים. חבר טוב נמדד בזמן קשה. אם הוא אוהב אותי באמת, הוא לא יבוא בגלל הכסף שיש לי. הוא לא יבוא בגלל מה שיש לי. הוא יבוא בגלל שהוא אוהב אותי נטו. למה הקדוש ברוך הוא נותן לך קשיים? מה אני צריך את הקשיים האלה? למה הוא נותן לי? שייתן לי בלי. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות כמה אתה אוהב אותי. אני רוצה לראות כמה אתה קשור אליי. איך אני בודק את זה? אני קשיים. כי שהכל טוב, וישמע לי שומרון מהאימה. אם אני אתן לך הכל דבש, איפה הקשר? איך אני אדע מה המאזן? איך אני אדע את הקשר שלך איתי? אתה קורא לזה שאתה כל היום, כפרה עליו, השם יתברך, השם אוהב אותי, אתה שם כל היום עוד יותר טוב ועוד יותר טוב, הכל סבבה. אתה קרוב? אתה באמת אוהב אותי, אומר השם יתברך? בוא נראה, אני רוצה לראות את הקרבה שלך. נותן לך קושי. מה טבעו של האדם? קושי? ביי. איפה קל, איפה קל, איפה קל? אני פה. שקשה, סימן שאתה בעלייה. שקשה, סימן שאתה במקום טוב. אנחנו לא מבקשים קשיים. אבל אם כבר הגיע הקושי, תבין שתמון לך פה רק טוב. וכל אחד ואחד יכול לעשות ככה אחורה ולבדוק עם עצמו, הוא יבין. איפה שהיו לו קשיים הוא יראה שלמפרע, הוא יבין שזה היה הדבר הכי טוב שם. למה? כי איפה שיש קושי, ואתה לוקח את הקושי הזה, אתה עם הקדוש ברוך הוא ביחד. שם אתה עם השם יתברך, כי אתה מבין שקשה. ואתה מבין שקושי, כל בן אדם, אין אדם ואין כל בריאה או בריאה שבאה פה לעולם איתנו, באנו לחוות קשיים. אנחנו באנו לעולם, וזה להזהיר, באנו פה לקושי. יכאב או לא יכאב? איזה קושי אני בוחר? יש קושי שאתה תבחר אותו בקיצורי דרך ובכל מיני דברים, לא תראה שם הצלחה. ויש קושי שאתה בוחר אותו, אבל הוא עם הקדוש ברוך הוא ביחד. וזה קושי משתלם. ברגע, קושי לא תברח, קושי יהיה לך, אתה לא צריך לברוח מקושי. אבל קושי בוחרים. אני בוחר איזה קושי אני רוצה. קושי עם הקדוש ברוך הוא, או קושי לבד, שחסר סיכוי שאני אצליח איתו. מה זאת אומרת? מסתבר את האוזן. נגיד אדם עכשיו יש לו ניסיון, יש מסיבת רווקים, אח שלו מתחתן, חבר שלו מתחתן, והוא לא יודע ללכת, לא ללכת, הוא בא לרב שלו, כבוד הרב, קשה לי, אני רוצה ללכת. היית פעם במסיבת רווקים? הוא אומר לו, בטח, נו, איך שמה?
שלא תדע מה הולך. כל התאוות שמה הולך. הוא אומר לו, ואיך אתה מרגיש אחר כך? איך הרגשת אחר כך שהלכת? מה זה הבאסה של החיים, שבועיים לקום מהמיטה. קשה, מרטיב את המיטה, דמעות. כל השיעורים שאני שומע עובדים לי פה מצפון, למה עשיתי את זה? קשה, אומר לו הרב, אז אם זה קשה, אז מה זה משנה אם תלך או לא תלך? אם לא תלך, קשה, למה לא הלכתי? אבל סיימת עם הקושי, מה, קושי פותרים במקום, לא חכים, נכון? מה זה משנה אם תלך או לא תלך? הרי אם לא תלך, קשה לך למה לא הלכת? אבל אחר כך איזה שמחה תהיה לך? שלא הלכת, התגברת על היצר, שזה תענוג. באדם שמתגבר על משהו, אחרי זה טוב לו. אבל אם תלך, תחזור אחר כך שבועיים לקום מהמיטה, אחר כך, איזה קושי זה? אתה בוחר איזה קושי. אם לא הלכת, הזורעים בדמעה, בעיניי קצורו. ברגע שבן אדם זורע, איך? בדמעה. אם תזרע בדמעה, בעיניי אתה תקצור. אבל אם אין דמעה, לא תהיה עינה. וגם לא תהיה קצירה. או לא תהיה קצירה, או שרינה לא תהיה שם. בסופו של דבר, קושי, אנחנו צריכים לדעת שמקושי לא בורחים. קושי בוחרים. קושי בן אדם חייב להיות לו קשיים. אתה תבחר איזה. זה מלווה אותי כל כך בהרבה דברים, גם אני בעבודת השם שלי בקדוש ברוך הוא. לפעמים קשה, מה קשה? מה עכשיו לא ללכת למקומות? לא תשחרר, מה? אי אפשר להשתחרר טיפה, אי אפשר ליהנות טיפה. אם אתה תבלום את עצמך, אם אתה תתגבר על הקשיים האלה, הרוחניים האלה, עם הקדוש ברוך הוא, אתה עושה עסקה פה עם השם. אם אתה תתמודד עם הקשיים האלה ואתה תגיד השם יעזור, אתה תזרע בדמעה, מובטח לך שבעינה אתה תקצור. עדיף לי מהשם מה? ליפול בסופו של דבר ברשת של היצר הרע, ללכת בקושי אחר, אבל מהקושי הזה אני לא אצא יותר. אם אני לא אצא, או בכל שזה לא יצא לנו בכלל, אני רק יראה לטמיון יותר ויותר. תראו את זה טוב. הזורעים בדמעה בעינה יקצור. אנחנו באנו לפה לעולם לזרוע. איך לזרוע? בקשיים, בקושי, בדמעה. איך? בסופו של דבר אתה תצא משם למקום טוב. בעינה יקצור. מה שאין בדרך אחרת. מה שהעולם הזה לוקח אותנו זה כל היום לדרכים אחרות, רק לא דרכים של דבר. כל היום תחפש פתרונות, תחפש דברים, אבל קיצורי דרך. בעבודת השם אין קיצורי דרך. אין קיצורי דרך, קושי חייב להיות. ולא רק בעבודת השם, כמו שאנחנו רואים, בכל דבר. העבודה היא קשה. להגיע לדברים גשמיים, קשה. איך אנשים אומרים? קשה יש גם בלחם, אבל גם אותו אוכלים. אתה מבין שבסופו של דבר גם... אני מכיר אנשים שאומרים רק את הקשה. את המפנים זורקים. תוציא לי את הפתטה. כן, בבגטים. הוא לא רוצה, כן, הוא רוצה רק את הקשה. ככה תהיה גם בעבודת השם. יש לך תקופה קשה? אתה חווה כל מיני דברים לא נעימים? תחבק את התקופה הזאת. כי אתה לא יודע מה הולך לצאת לך. תחבק את התקופה הזאת, את הדמעה הזאת תיקח. ותחבק אותה ותעבור איתה עם השם ביחד. כי אם תעבור את זה עם השם ביחד, אתה תבין בסופו של דבר שזה העלייה שלך. ברוכים הבאים, ברוכים הבאים. אז מה שאנחנו רואים פה, חברים יקרים, בסופו של דבר, שבקושי אי אפשר לברוח. לא משנה כמה כסף יהיה לך, לא משנה כמה כבוד יהיה לך, לא משנה כמה מוכר אתה, לא משנה כמה המשכורת שלך, לא משנה נשוי או רווק, לא משנה יש לך ילדים או אין לך ילדים. בסופו של דבר קשיים יהיו לך, אז בקושי אתה לא בורח, אבל קושי אתה בוחר. אתה כן בוחר איזה קושי לחוות. אם אתה הולך בקושי עם השם יתברך, ואתה לא מחפש קיצורי דרך, ואתה לא מחפש דברים קלים, ברינה יקצורו. אז זורעים בדמעה ברינה יקצורו. אבל אם אתה מחפש קיצורי דרך, זה צריך השלמה פה. אבל אם אתה מחפש קיצורי דרך, אם אתה מחפש מההתחלה רינה, לא תהיה פה. כי אם אתה תזרע לא בדמעה, לא תהיה פה ברינה יקצורו. זה קושי בלי הקדוש ברוך הוא. זה מה שלימדה אותנו בתיה בת פרעה. למה דווקא בתקופה הזאת היא באה להתגייר שעם ישראל נמצא בשעבוד מצרים? 110 שנים הולכים לעבוד בפרך?
למה היא הרימה את היד? אפילו שהיד שלה קצרה ומשה נמצא ממנה, התיבה נמצאת ממנה 75 אמה. 150 אמה, 75 מטר. מה את מרימה את היד? משה רבנו, מי קרא לו את השם שלו? אמרנו, משה רבנו, מי השם? מי איזה סנדק קרא לך את השם הזה? גויה קרא לו את השם הזה. למה דווקא היא? למה השם מתוך כל השמות של משה רבנו, 7 שמות היו לו. השם משה החזיק הכי חזק, למה? לא שוכחים את בתיה בת פרעה, כי היא לימדה אותנו מסר, שמקושי לא בורחים, קושי בוחרים. קושי שיש לי, אני אתמודד מולו. אני לא מגיע, אני ארים את היד, אני יודע שהקדוש ברוך הוא יגיע, ייקח אותי לשם. קושי לא בוחרים, אני כן בוחרת, קושי, אני לא אברח. אני רוצה להתגייר, עם ישראל זה מקום טוב, כן, אני אתגייר עכשיו, מתוך כל הקשיים האלה, אני יודע שהשם יצביח לי משם רק דברים טובים. זאת אומרת, זה לומר לכל אדם ואדם, אין בן אדם שלא חווה קשיים. ואין בן אדם שלא יחווה, אל תדמיין, כי כל דבר שתעשה לעצמך, קשיים תמיד יהיו לך. רק מה? אתה יכול לבחור איזה קשיים. אם זה קשיים עם השם יתברך, זה קשיים שאתה תצא מהם למקום מאוד גדול, למקום מאוד מואר, למקום מאוד טוב. למקום שיהיה משמעות לחיים. מקום שיעצב אותך, ולא קושי סתם שתחווה אותו, ולא ייצב אותך ולא היה משמעותי לחיים, הוא לא מנע אותך בסופו של דבר. עברת קושי, אבל הוא לא מנע אותך. עברת קושי והמשכת הלאה, יבוא קושי הבא ותישאר אותו, בסופו של דבר, לא גדלת ולא התבגרת מזה ולא למדת ממנו שום דבר, והקושי הזה לא חישל אותך, זה לא שווה כלום. לכן, כתוב שמקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. שואלים רבותיי היקרים, מה זה אין צדיקים, מה זה איפה שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד? למה דווקא עומדים? תגיד לי, איפה שבעלי תשובה נמצאים, צדיקים גמורים לא יכולים להיות, לא יכולים להימצוא, לא יודע, שפה אחרת, מה זה העומדין הזה? שאלה. אומר הרבי מקוץ דבר מטורף, ואותו דבר מה שאנחנו מדברים כרגע, יסוד עצום. בן אדם שהוא בעשייה, עכשיו אני בא למישהו פה בעסק, אתה בא ליוחאי באמצע עסקאות, אתה בא לרבי דניאל באמצע העבודה, אתה בא לרולי באמצע, כל אחד, רבי יהודה באמצע הקלידים, אתה בא לכל אחד שהוא באמצע העשייה, באמצע העבודה. אתה אומר לו, קח כיסא, צ'ם, אז תשחרר אותי, תן לי לעשות, תן לי לסיים, תן לי לעשות. בן אדם שהוא בעמידה, בן אדם שהוא בעשייה, הוא במצב עומד כל הזמן. אומר הרבי מקוץ, מה זה מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד? מה זה בעל תשובה? זה לא אחד שפעם היה חילוני, שם כיפה, התחיל לשמור שבת, אז הוא בעל תשובה, וזה אומר עכשיו הוא חזר לסורו, נשאר אותו בן אדם. אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, הכוונה, מה הכוונה עומדים צדיק? איפה בעלי תשובה עומדים? בן אדם שהוא כל הזמן בעשייה. בן אדם שהוא כל הזמן גודל, הוא לא נשאר במקום, בן אדם שמתמודד עם ניסיונות, בן אדם שמתמודד עם קשיים. אז מה קורה איתו? הוא כל היום עומד. הוא לא יכול לשבת. אם הוא לא יכול לשבת, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. למה? כי הוא יודע מאיפה הוא בא מהסירחון שהוא הגיע, הוא מפחד לחזור לשם. אז הוא בלי סוף בעשייה, הוא לא יושב דקה. בן אדם שהוא לא יושב רגע, אז צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. מי זה העומדים האלה? זה בן אדם כל רגע ורגע יש ניסיונות. כל רגע ורגע, וכל מצוותיך אמונה, אומר דוד המלך. כל שנייה ושנייה בחיים שלנו, התמודדות שלנו עם קשיים. אין רגע שהוא לא קשה. אתה בוחר איזה קושי, עם השם יתברך, או קושי עם היצר הרע. שבקושי עם היצר הרע סתם נפלת, לא גדלת ולא שום דבר, לא ינים לך שום פירות. לכן רבותיי היקרים, זה מה שבעצם בתיה בת פרעה באה ללמד אותנו. ומה זה צדיק? אדם שנלחם כל היום, לא יושב דקה. כי אם אתה יושב, הרבה יושבים. הרבה יושבים. זה לא חוכמה לשבת. לכן משה רבנו בסופו של דבר, השם שלו שחרוט עד היום זה משה. לכן הוא התגאה בשם הזה. למה? כי זה בא ממישהי שמה? שנלחמה. ממישהי שלא פחדה מקושי, בתיה בת פרעה. התגיירה דווקא בזמן הכי קשה. חותמת של בן אדם זה איך הוא מתמודד עם קשיים. לכן משה רבנו, החותמת שלו זה מה? בסופו של דבר זה משה. מי קרא לך את השם הזה? כל החיים הוא יזכור את זה. וכל אחד ואחד יזכור. משה רבנו שזה אבי האומה, מי קרא לו את השם הזה? ישר תיפגש עם בתיה. מה זה בתיה? לבחור קושי.
ולא לברוח ממנו. לכן אומרת הגמרא, היזהרו מבני עניים, שמהם תצא תורה. למה דווקא מעניים? כן. כי דווקא עני, הוא יתמודד. דווקא עניים, להם יש את הקשיים, מהם תצא תורה. דווקא הם יכולים לגדול. דווקא מהם תראה פירות. דווקא שמה, למה? כי שמה היה קשיים. למה שהוא הגיע, הוא לא הגיע נקודה. למה שהגיע, הוא הגיע. אם אתה רואה אדם גדול, אם אתה רואה אדם מיליונר, אם אתה רואה בן אדם מצליח, תשאל אותו מאיפה הוא הגיע, הוא יגיד לך מאיפה הוא הגיע. שכונת התקווה, ערבי גם מזכה ערבים גם. כל האנשים האלה בסופו של דבר, האנשים המצליחים באמת, זה אנשים שהריחו נענה מהשורשים. זה האנשים שההתחלות שלהם היו קשות, אבל הם ידעו לא לברוח מהקושי, הם ידעו, אני אשרוד, אני אהיה חזק, להילחם. למה? כי מתוך כל הקושי הזה בסופו של דבר טמון לי משהו גדול. ולכן, אותו אחד צומח בסופו של דבר ואותו אחד רואה פירות. סופר על פעם בחוץ לארץ. היה תקופה של... תמיד היה, מאפיות. מה הם היו עושים, אותם מאפיות? גם באשדוד. לוקחים אנשים, יש כאלה, כל מיני אנשים סוכנים. בקיצור, יש דבר כזה מאפיות, שאולו זה הטריפולטאים, יגידו לכם. אנשים טובים. בקיצור, הייתה מאפיה כזאת שמה הייתה עושה? לוקחת יהודים, שומע אותם, שם אותם בשבי, מבקש עליהם כופר. האישה הייתה מתקשרת, שלום, היו מפרסמים טלפון, כך וכך, תביא 1,000,000 שקל, תקבל את הבן אדם. לא, שלום, עם קול כזה, יותר קשוח, כן? קול של יוחאי, לא קול של... קול כזה של עבדי. בקיצור, פעם אחת, אותה מאפיה, נוסעים ככה עם הסוואנה השחורה, סוואנה השחורה, באו קבוצה של חסידים שם, סיימו בדיוק מה הם רוצים שמה, בגלל לבנה, קידוש לבנה, תפסו את כולם, עזקו את כולם, הכניסו אותם בסוואנה מאחורה, בואו ונסו, לא לי, ובואו יישאר, ראה את זה, וואו, סיים בערבית בדיוק, הוא רואה איך אותה מאפיה לקחו 10 אנשים, צדיקים, לא עוול בכפר, מה נעשה? אומר חייב לבדוד אותם, מה נעשה אם לא יעבו אותם? אותו צדיק אמר, אני עכשיו עושה עליהם, זה נקרא שעושים בהתרמה? מצ'ינג. עושה עליהם מה שאמרת? בקיצור, התחיל לאסוף כסף, עשה התרמה, פנה קודם כל לעשירים, ככה כמו שהוא מכיר, עשה לי הרצליה פיתוח, עשה לי ט"ו באשדוד, הלך פה לחבר'ה הכבדים, חבר'ה של השיעור גם הלך אליהם. בלילה אחד, אחרי זה לדרווישים, בסופו של דבר בלילה אחד, עברת 500,000,000. 550,000 שקל. בלילה אחד הצליח להגיע לסכום ויותר. איזה שמחה. אמר אני, בעזרת השם מחר, אחרי התפילה, הולך פודה אותם. לפני שבת קודש, שלא יהיה פדיחות. יום שישי בבוקר, הולך, עושה את העבודה. איזה שמחה, איזה כיף. הצדיק שלנו הולך לתפילה בבוקר, כולו באורות, הכסף באוטו, סודר כבר. זו אדם מסודרת. אומר לרב שלו, כבוד הרב, אתה לא מבין איזה כיף, כי הרב אותו באורות. הוא אומר לו, מה קרה? למה אתה כזה שמח? ספר לו, כבוד הרב, תראה איזה יופי, בנדל ושמודל וגודל, כולם עצורים, כולם לקחו אותם, חייב כופר, ומה? בין לילה אחד, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, עשיתי את כל הסכום. אמר לו, הרב, איפה הכסף? אומר לו, פה באוטו, 700 שקל, איפה הכסף? אומר לו, פה, אומר לו, תביא לי את כל הכסף. מה קרה? תביא לי את כל הכסף, אתה לא פודה אותם. מה קרה? למה? אתה לא פודה אותם, יש פה עבודה בעיניים, זה לא שום דבר. כבוד הרב נהיה נביא ואנחנו לא יודעים, לא הבנתי, מה קורה? הביא לו את כל הכסף, הצדיק שלנו מבואס. רציתי לעשות מצווה, השגתי את כל הכסף, בלילה אחד לקום. עד שהבאתי כספי הקדש, אמרנו בכספי הקדש, נראה מה נעשה כבר, אבל לבדות אתה לא פודה. ואני חייב לקרוא בקבר. אמרו לי מחר, עד שעה 12 אני יכול לבוא לבדוק. הנה היום, עכשיו 11, יצא לדרך. נסע אליהם, בקיצור, משקיף ככה מהצד, עובר השעה 12, הוא רואה את כולם יושבים ככה אזוקים, בשורה, 12 ורבע, מגיע ראש השודדים שמה,
אומר לכולם, חשבתי יבוא, הבחור לא הגיע, הוציא להם את האזיקית, תלש להם את הפאות, הכובעים, הוציא הכל להם חופשים. הכל היה עבודה בעיניים, הם היו לוקחים אנשים שלהם כביכול, אנשים אחרים רחמנים יהודים היו רואים את זה, והיו עוסקים אותם, מוציאים עליהם קופות, וככה היו מרוויחים הרבה כסף. השאלה נשאלת, איך הרב ידע? חזר לרב, תשובה לפני שבת אני רוצה, לא יכול לאכול את החמין ככה, אמרו לי בגאות. קל מדי. אומר לו הרב, איך ידעתי, אני לא נביא ולא בן נביא. אבל אם זה היה כופר נפש, אם זה היה פדיון שבויים, זה לא היה הולך לך חודשיים, היה יצא איתו מסיק רבע. אומר לו, תראה את הבניין שאתה יכול בלי בקרוון, אם לא הולך לי לעשות, לא זז שום דבר. ב-20 שנה אני מטעים. למה? כי זה נטו ליד השם. אומר לך, אם זה מצווה, אם זה רוחניות, זה חייב להיות בקושי. לא יכול להיות שמשהו למצווה ויבוא בקלות. אם זה בקל, זה לשים טרח, זה יצר הרע, זה לא יצר הטוב. תמיד תזכרו, תמיד תזכור כולנו. הזורעים בדמעה, בעיניים קצרות. אם אתה זורע דווקא בדמעה, אם זה הולך לך בקושי, סימן שצפון פה דבר טוב, וזה דרך השם וזה רצון השם. הרבה פעמים בן אדם עושה דברים בחיים שלו ואומר, האם זה רצון השם או לא רצון השם? האם השם רוצה שאני אעשה את זה או לא אעשה את זה? תבדוק, אם זה הולך לך בקלות, סימן שזה... אני חושב, לגבי העסקה שאנחנו חווים כיום, 30 מחבלים על כל ראש, זה דבר כבד. סימן שאני לא הולך להציל אותנו והולך לתת לנו פה אישור. סימן שהולך להיות גאולה לעם ישראל. זה לא סתם. אנשים אומרים, מה, זה לא משתלם, תראי מה כנגד מה. נראה מוזר, נכון? אם זה נראה מוזר, סימן שזה רצון השם. ואם זה רצון השם, סימן שיבואו פה רק דברים טובים על עם ישראל. זה כל אחד זה בכלל, וכל אחד ואחד צריך לקחת שזה בפרט. שהולך לך דברים בקשיים, זה עסקאות הכי שוות בעולם. שהולך לך זוגיות כביכול מטלטלת, אם הילדים לא כזה חלק. משהו הולך לך קשה, ולכל אחד ואחד יש מאיתנו קשיים. תבחר את הקשיים האלה עם השם, תלך איתם באמונה, תראה איזה אור גדול יצא לך משם. אל תבעט בהם, כי אם תבעט בהם לא יצא מזה שום דבר, ועדיין יהיה לך קשה. לכן דווקא איפה שיש קדושה, יש קושי. ואמרנו, למה הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הקשיים האלה כדי לראות מודעת? אתה אומר, נהיית צדיק, התקרבת לקדוש ברוך הוא, חזרת בתשובה, בוא נראה איפה אתה אוחז, ניתן לך קושי, נראה מה המדד שלך. אומר המכתב מאליהו, רבי אליהו דסלר, אם אדם רוצה לדעת אם הוא באמת עבד השם, והוא באמת עם הקדוש ברוך הוא צריך לראות, יש שני סוגים של אנשים, אומר המכתב מאליהו. יש בן אדם שרוצה לעבור קשיים, שמוכן לעבור קשיים, אבל יש בן אדם שהוא בטבע שלו. לשאלה, למה הדבר דומה? יש עכשיו בן אדם בהרצליה פיתוח, הוא לא יודע מאיפה, באיזה רמת אביב, כולו גדל על קצפות ושמנת, והוא אומר, אני רוצה להיות לוחם בצבא, באים קוראים לו, על היום הראשון, מה אוכלים היום? אין איזה לאפה שמר ממש, איזה אוכל הזה? איפה אני יושן היום? איפה אמא? בן אדם ב-30, איפה אמא? אמא, אני רוצה אמא. מה זה התנאים האלה? מה זה? לא יכול לחיות, לא מסוגל. הוא רוצה להיות לוחם, יש לו רצון. הוא לא מסוגל, הוא בא ממקום טוב, הוא רואה את התנאים האלה, את הערת התנאים, הוא לא יכול לחיות את זה. אבל יש בן אדם שבא, יש בן אדם שבא משמר, מהקטמוני, בא משמורת התקווה, בא ברוב א', ב', בא במקומות הקשיים. איפה יושבים היום? פה עכשיו מזרונים צ'אנט פה. יש מזרון, כל הכבוד. לא יודע, גם מזרון לא היה. הוא בנפש שלו, הוא לוחם. הוא לא רוצה, הוא בנוי לזה. אומר רבי אליהו דסלר, שבן אדם שעובר ניסיון, בן אדם שיש לו יראת שמיים, זה לא בן אדם שחווה ניסיון. כי נראה אותך חווה ניסיון, ועוד ניסיון, ועוד ניסיון, זה לא חוכמה, זה יכול להיות אורות. בן אדם באורות, כפרה עליו השם יתברך, טק, נדלק, היה באורות באותו רגע, אז ברוך השם הצליח, זה לא אומר שאתה יכול לשמוע. זה לא אומר שאתה באורות שהצלחת, השם עזר לך הפעם. אבל זה לא עושה אותך לוחם. מי לוחם? אברהם אבינו, אבי האומה. אברהם אבינו נתנסה ב10 ניסיונות,
9 ניסיונות מאוד מאוד קשים. והוא מחזיק, זה עדיין לא מעיד עליו. מתי זה מעיד? מה כתוב בניסיון העשירי? ויקום אברהם בבוקר, נכון? תגיד לי, אתה יגידו לך לעקוד את הבן שלך, לשחוט אותו מחר. אתה יושן בלילה? מה התורה אומרת? ויקום אברהם, הוא ישן טוב בלילה, אל תדאג. למה? כי זה רצון השם, מחר השם רוצה שיעשה ככה, מה קשור את דאגות? יושן. ומה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אתה ידעתי, כי ירא אלוקים אתה. שואל החתם סופר, רק עכשיו אתה יודע שהוא ירא אלוקים? 9 ניסיונות לפני כן, קשים מאוד. אברהם אבינו אומר אחד אחרי השני. זה לא נקרא שהוא ירא אלוקים? דווקא עכשיו בניסיון אתה אומר לו ירא, אתה ידעתי ירא אלוקים אתה? עכשיו אני יודע שאתה רק ירא השם. 10 ניסיונות רצוף, וקושי אחר קושי, עד שהוא מגיע לניסיון של הבן שלו שכל כך הרבה חיכה לו, הבן הכי אהוב שלו, ולשחוט אותו, ושלא יזוז וקושר בדברים, בדבקות הכי טובה, אז אתה מוכיח לקדוש ברוך הוא. הפסגה של הקושי שהקדוש ברוך הוא רואה שאתה איתו, שם הקדוש ברוך הוא בוחן אותך, אז אתה נקרא ירא אלוקים. לא מתי שאתה חושב שעברת איזה ניסיון עתק, ירא שמיים, לא ככה קונים יראת שמיים. יראת שמיים, עבדות אלוקים, קרבת אלוקים, ליהנות מזיו שכינתו של הקדוש ברוך הוא בכל רגע ורגע, לחיות עבד השם שיוויתי השם ולגדי תמיד בכל רגע ורגע, בעבודה לראות את השם, באוכל לראות את השם, בשינה שלך לראות את השם, בהצלחות שלך לראות את השם, ובנפילות ובירידות שלך לראות את השם. זה רק בדרך הזאת, על ידי קשיים. כי אם השגת דבר בקושי, אתה לא תשחרר אותו מהר. דבר שהשגת אותו מהר, אין לך ערך, אתה תאבד אותו ברגע. אבל דבר שהוא בא אליך בקושי, אתה לא תפספס אותו. זה אומר המהר"ל. לכן, אדם צריך לדעת שמידות עוברות בירושה. היה את המעשה הידוע הזה שבאו לחפץ חיים, זוג. עוד הרב, שאני ברוך השם שנכנסה להיריון, אנחנו רוצים ככה תפניות הרב מברך אותנו בעצה, שהבן הזה יהיה צדיק, קדוש וקרוב, כמו הרב בעזרת השם. מה הסגולה? מה עושים? הרב אומר לה, בת כמה את? אומרת לו, 24. באיחור של 24 שנים. והיום שנולדת, את צריכה לעמוד על המידות שלך. ושבן אדם עובד על המידות שלו, המידות האלה אוהבות הילדים שלו. כבר עברנו ואמרנו שהתפילה הכי טובה של כל אחד ואחד מאיתנו, והייחול שהאדם מייחל לעצמו, זה מה שהוא מצפה מהילדים שלו. כל אחד מאיתנו פה מצפה מהילד תהיה מושלם. כל דבר שהוא טועה, אתה מעיר לו 1000 הערות. כל שנייה 24 שעות, 24,000 הערות. למה? כי אתה רוצה שהוא יהיה מושלם, אתה שוכח מי אתה. קודם כל תתקן את עצמך. ושוב, הייחול הכי גדול שיש, זה שאתה תהיה מה שאתה מצפה מהילדים שלך. אתה מצפה להיות מושלמים. מה שאתה מצפה מהם תהיה אתה קודם. איך? על ידי שבן אדם מתחיל את זה מאפס. והראיה לכך במסכת אבות, כתוב במשנה ככה, 10 דורות מנוח עד אברהם. ככה כתוב אברהם, לא כתוב אברהם אבינו. אבל אחר כך בהמשך כתוב 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. מה קרה? מה ההבדל? לפני שנייה מה אמרת לי? 10 דורות מאברהם ועד נוח. מנוח ועד אברהם. אחר כך אתה אומר לי 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. מה ההבדל? למה פה אתה אומר אבינו ופה אתה אומר אברהם רגיל? בין נוח לאברהם זה לא מדבר לאחריו, זה לא מעניין. אין פה קושי, אין פה ניסיונות. אבל איפה שיש ניסיונות, יש אבינו. זאת אומרת, מי אבא שלנו? אברהם אבינו. אבא שלנו נתנסה ב10 ניסיונות, נכון? ועמד בכולם. זאת אומרת, אמרנו שאבא, שיש לו את המידות, הוא משריש אותם לבנים שלו, לכולנו יש את הכוח לעמוד בניסיונות שאף אחד לא יספר לעצמו סיפורים. אבי האומה שלנו שזה אברהם אבינו, למה הוא נקרא אבינו? בגלל הניסיונות שלו. אם זה אבא שלנו, אז כל הניסיונות שכולנו עוברים וכולנו יש את הכוח לעמוד בהם, שלא לספר, שאני צער לא יספר לו סיפור.
למה? כי זה מושרש לנו ב-DNA. זה מושרש בנו בשורשים. כי אבא שלנו זה אברהם אבינו. כל אחד ואחד מאיתנו יש בו את הכוח לעמוד. מה נשאר לנו? לעמוד באמת. לדעת לא לברוח. לדעת לבחור נכון. זה שיר כזה. לבחור נכון. למה? כי קושי, אתה בוחר אותו. יהיה לך תמיד קשיים, אבל אתה תבחר איזה קושי. קושי מלווה עם השם יתברך, שאני אצא מהקושי הזה ויצא ממנו רק טוב, או חלילה חס ושלום, הפוך, קושי ודברים אחרים שזה נגד רצון השם, ובסופו של דבר נשארת עם הקושי, ושום שמחה, ושום דבר טוב לא יצא מזה, ושום כוח, ושום התמודדות מעצבת את החיים שלך לא יצא משם. בעזרת השם, ברוך יזכה אותנו, שנצא מפה, נדבר לעצמי קודם כל, שנצא מפה מחוזקים איך, ושנדע, כל קושי שאתה עובר, קודם כל זה הקדוש ברוך הוא שולח לך אותו. למה? לראות את הכוח, לראות את הקשר שלך בינך לבינו. ואם הוא יראה שבדמעה אתה זורע, מובטח לך שבעזרת השם בעינה אתה תקצור. יזכה אותנו בעזרת השם, ברוך הבא לעולם. אמן.